יש משהו חשוד שם? בוא תסתכל, בוא. אתה רואה שם משהו גדול כזה? זה המיטה שדיברו עליו השימוש. אל תיתן אש על המשאית הזאת, יש? כן. טפטף! לא על המשאית, לא על המשאית! טפטף! אני אקפל אחורה, אגיד לך להתקפל, שיעבור אותי, ככה נקפל אחד את השני. קיבלתי. קפל! תגיעו, טפטפים בשבילכם, תגיעו! ירי קלץ ממש קרוב. עליו. יופי, כנס לפה. Aeronauta.